מים, הרבה מים בשביל שהצמח יגדל גבוה גבוה. אפשר לבחור בעגבנייה. צנון. צנון. לא, לא תפוח, זה צנון. כוכבים בצבע לבן, ברקע בצבע אתה ומה יש פה? מה זה? מי יודע מה זה? אדום לבן, ופסים בצבע אדום לבן, וזה היה דגל אמריקה. מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה דם? מה זה? כוכב או מגן דוד? מגן דוד. איך את יודעת? אחת, שתיים, שלוש, חמש, שש. ומה זה? כוכב או מגן דוד? איך את יודעת? שתיים, שלוש, ארבע, חמש. איזה צבע זה? כחול! כחול, בצבע. שחור! בצבע.